זיכרונות לא טובים מטוקיו. איזה בחור אחד, דווקא ישראלי, בדרך כלל זה איזה ישראל אחד, נתן לי לטעום פרח מקומי, שהשאיר אותי בחדר שלי במשך 3 ימים, והקירות סוגרים עליי, ואני נכנס לחור שחור, ואני עומד למות, אבל בעצם לא. בסוף יצא שיר טוב, זה פרח מקומי. דמתי דמו של פרח מקומי, שהיה יותר זר משהייתי אני, ובטוקיו לא מוזר להיות זר ולטעום פרח בשבילי, זה עניין מוכר. עזרה!